שלום שלום, ברוכים הבאים, חזרתם אלינו ותראו איזה מפה יש לנו עכשיו, תראו איזה משחק יש לנו עכשיו. אנחנו נמצאים בגמר, משחק מספר 2. בלייט, לקח את המשחק הראשון. וואטרן נמצא במפה, בפינה הימנית התחתונה, ובפינה השמאלית העליונה נמצא פיור. פיור שהפסיד את המשחק הראשון בוחר את המפה הזאת, GSL קרובס. אפשר להיות בטוח למה הוא בוחר את זה. וכן, שאתה שחקנים מחליפים, גוד לק אפן. סדרה של Best of 3, זה הגמר. זה הגמר של טורניר ההתאחדות הישראלית למשחקים מספר 7. בחסות ההתאחדות הישראלית למשחקי מחשב, ובחסות MSI, שגם מממנים לנו פרסים פה לטורניר. בסך הכל אחלה של חבר'ה. תודה רבה להם, ואנחנו נמשיך להזכיר אותם ולתת להם קרדיט כל שידור. פיור טוען שיש לו כמה לאגים. מקווה שזה לא יימשך יותר מדי. חלק מהאנשים יוצאים. בסדר גמור, אפשר להניח למה פיור בחר את המפה הזאת שנקראת GSL קרובס. למי שלא יודע, זה אחת מהמפות הגדולות, אולי למעט תלדרים אולטר, זה המפה הכי גדולה שיש לנו במפול היום. גם המפה שנמצאת בלדר שלנו, מפה שנמצאת בלדר של קוריאה, אפשר לראות אותה ב-GSL במקומות כאלה ואחרים. מפה גדולה, אפשר לקחת פה את האקספנד הראשון ממש ממש מהר, וזה מה שהזרג יעשה כנראה. ואנחנו גם עם הרבה טרנים שעושים את זה גם, למרות שכרגע יש לנו פה ברקס מבלייט, ננסה לשחק את הסטנדרטי. כן, הדג' פרסט מפיור, מי שלא מכיר את המפה, יש לך פה רק גז אחד, אבל הוא ריץ' וספיאן גייזר, ורק 5 מינרל פאצ'ז. ככה שהאקספנשן הזאת לא יכולה לתמוך לך לאורך הרבה זמן. אוי, נו, יואו, איזה חופר הוא, יאללה, אין דברים כאלה. כן, רק 5 זה. עשיתי להם לה כנראה, זה אולי הייתי אני. בכל מקרה, אנחנו נראה איך המשחק הזה מתפתח. וכן, הוציא אותי קצת מריכוז, היה לי קצת בעיה בסטרים, אם אני אשא לעזור לי עם זה. האקספנשן הזאת לא יכולה להחזיק אותך להרבה זמן, רק 5 מינרל פאצ'ז שהם רגילים לגמרי. 1500 מינרלים, סטנדרטי לגמרי, ריץ' וספין גזר עם 2500 מינרלים, שזה כמו כל וספין גזר אחר, רק שאתה, מי שלא יודע, שאתה קורא ממנו, אתה קורא יותר מאשר במקום ה-4 הסטנדרטי. וגם מאוד נוח לקחת פה את השלישית לזרג. יש לנו פה את הסקאוט של בלייט, שיראה מה קורה עם הבסיס, הוא עכשיו מזייף, או פיור נמצא. גם הוא לוקח את האקספנשן שלו די מהר, אנחנו רואים one gate, one rex expand. כן, זאת המפה, זה המאפיינים של המפה, קח את האקספנד שלך בכיף. הריץ' וספיאן גייזר הזה יכול לבוא במקום שתי אלה, אפילו אם אתה הולך על רקס, על בילד של הרבה רקסים, בעיקר לפני שאתה מוציא את הספר סטארפורט והפקטורי שלך. וכן, נראה לאן המשחק הזה ייקח אותנו. יש לנו פרסים בטורניר הזה למי שלא יודע, כן? גם למקום ראשון, גם למקום שני, פיור רוצה את המשחק, מתלונן שיש לו לאגים. אנחנו נחכה פה שנייה עד שיפתרו הבעיות של הלאגים. גם אפקט וגם פרי פאור, למה אתם לא יוצאים החוצה? הוא מבקש מכם מן תום ואפקט עוזב את המשחק. ופרי פאור, כן, באמת פיור צודק, והוא לא, פיור באמת לא צריך לבקש. עכשיו מנסה לחדש את המשחק, באמת הוא לא היה אמור להתעסק עם זה יותר מדי. אמור להיות מקובל שברגע ששחקן יש לאגים, יוצאים מהמשחק כדי לאפשר לו לשחק, זה הגמר, אנחנו לא רוצים להתעסק בדברים האלה. מקווים שעכשיו יהיה בסדר, ואם לא, אז נכריח אותו לצאת, מה שנקרא. אז זרג, פיור לא יודע שלבלייט יש את האקספנשן הזאת כמובן, אבל הוא אמור לנחש את זה, כי מאוד קל לקחת את האקספנשן פה. הדרון הזה ימצא אותו עכשיו, יראה פה את הבלוק שיש פה, יראה פה שיש פה רק מרינז. אז או שהוא חושב על טק, ויש פה קומנד סנטר שלישי של בלייט. וואו, קומנד סנטר שלישי, והוא רוצה להיות באקספנשן לפני זר כנראה. בילד מאוד מסוכן, הוא עדיין על רקס אחד למי שלא שם לב, רקס אחד ומוריד את האקספנשן השלישי שלו. מהלך מסוכן אבל יפה, אני נהנה לראות את זה.
סוף סוף יש לנו פה משהו קצת שונה, משהו קצת לא שגרתי, אבל לפי דעתי, אם הוא רוצה להוריד אותו בקרוב, אז הוא יצטרך לשים פה את ה-Engineering Bay ולהפוך את זה ל-Planetary Fortress. קשה לי להאמין שאם הוא ישים אותו פה, הוא ישאיר את זה בתור אורביטל, אבל לכו תדעו, יכול להיות שאני גם טועה. Bailing Nest עכשיו יורד לפיור, הוא הולך על פחות או יותר עוצה שלה את המשחק, כמו המשחק שעבר, אומנם ה-Bailing Nest עכשיו הרבה יותר מוקדם. גז אחד, תבנו שהגז אחד יכול לתמוך פה באמת בהרבה יותר, אם כבר לקחת גז אז לקחת אותו. מבחינת עובדים, יש לנו 24 מול 19 בלבד של פיור. פיור לא בונה הרבה דרונים, עכשיו הוא רק בונה עוד 6 דרונים. הוא בנה הרבה לינגים, והוא ינסה ללכת פה על בסט כנראה. ו... מה, הוא יכול לראות את זה? הוא לא נראה לי רואה את זה, אבל הוא... שם פה ברקס, הוא מאבא פה את החומה, מה שנקרא, כי הוא מתכונן לבסט הזה, הוא מתכונן, הוא יודע שמשהו הולך להגיע. וכל הלינגים האלה הולכים, ואתה יודע מה, אפילו אם הייתי מרגיש שזה בית, אפילו מרים את הפלנטרי פורטרס, את האורביטל קומנד הזה, וגם שם אותה פה, כי דבר כזה יכול לגמור את המשחק. כרגע 9 ביילינג בעולים, וכן, בלהיט שם לב לזה, וכנראה מוריד פה הרבה מאוד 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 בניינים, הבוקר הזה נגמר, שם בפנים את המרינז, הלינגים האלה נסו להתחיל לעבור פה על הלסיעים, ובלייט שם לב לזה ומתחיל לבנות שם עכשיו גם דברים. הכל שאלה שאם הוא יצטרך להחזיק את זה וכמה אול איני זה מצידו של פיור, כי פיור כרגע רק עכשיו הולך לבנות את השלישית שלו, אז זה לא כזה אול אין, אבל הוא רוצה לעשות פה נזק ורוצה לעשות פה הרבה נזק. מעניין למה הוא מחכה, הוא לא בונה כרגע עוד לינגים, הוא עולה ללר כרגע, הוא כנראה מחכה שהסלעים האלה ייפלו, אבל ייקח להם עוד הרבה מאוד זמן. הוא פשוט הולך אחורה, הוא... לא יודע אם הוא רואה איזה וול, איזה סימסיטי מטורפת, בלייט עשה פה, אבל זה כאילו עובד לטובתו, כי... בלייט לא מפיק כלום מהברקסים האלה, לא ברור, כאילו, הוא עושה זאת בנה שיהיה לו, כאילו, אבל בתור חומה. ורק עכשיו הריץ' וספין גייזר הזה נכנס לעבודה. הרבה לינגים באמצע המפה, הסלעים האלה ייפלו, לא יודע כמה זה ישנה. סיג' מוד בדרך, טנק הראשון בדרך, הראשון יש לו כבר אחד, יש לו כבר אחד, וברגע שהסיג' הזה ייגמר אז הוא ירגיש מאוד מוגן. כן, מוריד את האנג'נירינג בזה, כי אם הוא ירצה להעלות את הפלנט, את האורביט, הוא הפך את זה לאורביטל קומנד, אז לא יודע. לא יודע, אני כנראה אלך על הרבה מאוד טנקים, מנסה להבטח את זה. קשה לי להאמין שנראה פה דרופים מהזרג, מפיור. פיור השלישית שלו כמעט נגמרת, עותק, אבולושן צ'יימבר, די באיחור, יודע שהמפה הזאת למשחקי אוויר זה רחוק מאוד ולא תמיד אפקטיבי, אלא אם זה פרוקסי. ויש לו, בוא נראה את הוויז'ן של פיור כרגע, הוא רואה את כל המפה, הוא רואה כל מה שהולך במפה, בוא באמת נלך קצת למצלמה שלו, נראה מה הוא חושב, מה הוא עושה, מוריד את הספייר שלו. כן, הוא רואה פשוט את כל המפה, את כל הנתיבי התקפה האפשריים כמעט, יש לו אוברלודים כמעט בכל מקום, מזהה דרופים, מזהה הכל. כן. בלייט לעומת זאת, מתחיל להוציא את הטנקים הסטנדרטיים, את כל המרין טנק הרגיל, הסטנדרטי שלו. כרגע סופליי בלוקט, אבל זה ישתחרר עוד שנייה, מתחיל לעבוד על שדרוגים. יש לנו פה דרון טרנספר לפיור. ונראה מה יהיה פה, כרגע לפיור יש את כל המפה, הוא יכול לתפוס בקלות עוד שתי אקספנדים אפילו, אבל לא יודע כמה זה חכם. יש לנו פה דרופ שיוצא לדרך. ובוא נראה איפה הדרופ הזה יעבור, ומה יזהה אותו. כן, יהיה לנו פה אוברלורד הזה שיזהה את הדרופ הזה. ולא יודע כמה זה אפקטיבי, לדרופים האלה לוקח שנים להגיע ממקום למקום. והוא יזהה אותו, בוא נראה אם פיור רואה, פיור רואה, פיור רואה. הוא לא רואה את הדרופ הזה, הוא לא רואה את הדרופ הזה בינתיים, הוא לא שם לב אליו. הוא כרגע מסתכל על מקומות אחרים, אולי הוא רואה אותו במינימפ, אבל הוא לא, בבירור לא רואה אותו כרגע. נראה אם הוא צריך להפתיע אותו, כי כרגע זה כן נראה שהדרופ הזה הולך להפתיע אותו. ננסה בכל מקרה, יש לו מוטליסקים? יש לו מוטליסקים? לא, אין לו כרגע. יש לו 8 בדרך. שאלה אם השמונה האלה ייצאו לפני הדרופ, או הם ייצאו, אבל בטח הם לא יהיו בפוזיציה נכונה. והדרופ הזה עכשיו ירד פה, ונראה לי שיהיה פה... אוקיי, לא יהיה פה כלום, הוא לא מוריד את החיילים. סתם, דרופ שיפ. עכשיו הוא מתחיל להוריד אותם. אבל כן, פיור מוכן להגן פה כבר. לינקס, ביילינקס, מוטליסקים, כל החיילים האלה וכל המדיבקס האלה ילכו אפילו, זה ביילינג אחד מתפוצץ עליהם ככה בשביל הכיף. והמוטליסקים האלה ייצאו לעשות קצת הרס, 7 מוטות. יש פה כבר טרנטים שמוכנים,
שדרוגים, וכן, אנחנו הולכים למקרוגיים, למקרוגיים רציני עד מאוד. מצד אחד יש לנו מוטליסקים, מצד שני יש לנו פה את הכוחות של בלייט יורדים כדי להבטח את השלישית שלו, אבל המרינס חוזרים אחורה כדי להתמודד עם המוטליסקים האלה, שגם הם הולכים אחורה. רביעית של פיור, הוא יודע, הוא מניח פחות או יותר שברגע שהלינק שהיה לו פה נהרג, אז הוא גם צריך לתפוס את הרביעית שלו כדי להישאר בבסיס אחד מעל הטרן. לינגים עובדים פה על החומה הזאת, לא יודע מה זה נותן לו בדיוק, אולי גישה יותר קלה למרכז המפה. טק, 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 בוא נחפש טק. אני לא מוצא כרגע טק מיוחד מדי חוץ מהספייר, אני לא רואה פה את האינפסטיישן פיט, אולי הוא לא מתכנן כרגע לעלות להייב בקרוב. ובלייט, כן, מאוד, מאוד פסיבי פחות או יותר. אולי עכשיו יוצא, כן, עכשיו יוצא עם איזה פוש נחמד כזה. די דומים בסופליי, אין יתרון גדול לפיור. מצב העובדים הוא 69 מול 63, אז הם די שווים גם בזה. לפיור יש הרבה דרונים שעושים long distance. זה בסדר, הפוש הזה חוזר, ממשיך להיות פסיבי. עוד שתי ברקסים, עוד command center. וכן, אנחנו מקבלים פה משחק הראוי לגמר, מה שנקרא. מוטות חוזרות להציג פה קצת, מתאספות פה, מחכות לחברות שלהם שהן בדרך. בסך הכל, כמה יהיה לנו פה? בוא נעשה איזה קאונט זריז כזה. כן, יהיה לנו פה 15 מוטות. הם יוכלו להוריד את הטרן במעלה, האמת. מעניין אם הוא ילך על זה, כן? הוא הולך על זה. ה-ICBs בורחים, קיבלו את הזמן שהם צריכים. אבל אנחנו רואים, כן, עכשיו שהערה של מרינס חוזרת והם יגרשו את המוטליסקים האלה. פלוס 2, פלוס 2, פלוס 2, שדרוגים, עוד מוטות בדרך, פלוס 2, פלוס 2 גם לטרן, קונקסיב של, למה אתה משדרג קונקסיב של אם אין לך מרודר? לא ברור. לא שזה יקר כל כך, אבל אין סיבה באמת לעשות את זה. אתה הולך למרין טנק, אתה לא צריך את הקונקסיב של, זה די ברור מאליו, אבל זה בסדר, לא נורא. לפעמים אנשים לוחצים על זה באופן אוטומטי, זה קורה הרבה. שישית, 1, 2, 3, 4, חמישית? חמישית, כן, חמישית לפיור. יעלה במספר הבסיסים. יש פה כמות, מתחילים להגיע למסה קריטית של מוטליסקים. כרגע אנחנו עומדים על 16 מוטליסקים בדרך, ויש לנו פה הרבה זרלינגים שעושים בדרכם למרכז המפה. מעניין כמה מהם הוא יהפוך לביילינג, אם לוחץ על כולם, וכן, כמה יש לנו? 15 בדרך. עוד ביילינגס מצטרפים אליהם, ויהיה לנו פה צבא מול צבא, כי הצבא הזה הולך לעלות למעלה ולראות את כל הפוש הזה, ואת כל הביילינגס האלה עולים בפניהם, מנסים להשיג את הטנקים, הטנקים כבר בסיץ' כרגע, הביילינגס האלה צריכים להתחבר עם המרינס, בלייט הולך אחורה עם המרינס שלו, אם הוא יסיר לך גם אתם אחורה, כל הביילינגס האלה מתות, ופיור פשוט מאבד את הצבא שלו, בלייט נשאר במקס. וואו, מטורף, מטורף לגמרי. ואני לא חושב שבלייט איבד פה משהו בכלל. יש לנו פה בסך הכל 16 מוטליסקים שינסו לקנות לעצמו עוד זמן. לא היה לו את הביילינג ספיד, יכול להיות שזה מה שהשפיע, שזה רק עכשיו בדרך. אבל כמות מטורפת של צבא מבלייט, והוא מתחיל לעשות לעצמו בנק מינרלים, אז הוא כרגע משתמש בו לעוד מיסל טרנס ושדרוגים. נראה עוד שדרוגים, המוטות האלה הגיעו למקום הממש לא נכון להיות בו. מוט, fuck that, we're not gonna be here. והם ילכו למקום אחר, הוא מבין שכל הצבא שלו פה שם, ועכשיו כל הצבא של בלייט דוחף דרך המרכז. בינתיים המוטות האלה נסו לעשות קצת נזק לפרודקשן פסיליטי, זה הולכות ישר לקו של המינרל ליינס, אבל פוש ענקי ומפחיד של בלייט. המוטות האלה, איפה הם? הנה הם פה, הולכות קצת אחורה, הם חוזרות, הוא מבין, הוא צריך להגן, זה לא יעזור לעשות קצת נזק, כי הפוש הזה הוא אמתני, וזה טרן שהוא במקס 2-2 בשדרוגים על המרין, זה 1-0, בקרוב גם 2 לטנקים. מוטליסקים ינסו לקנות קצת זמן, להציק מפה, להציק משם, אבל ספרד יפה של המרינז, של הטנקים, והוא בהדרגה אמור להתקדם לעבר על האקספנשן שלו. איפה כל הכוחות של פיור, הם נמצאים פה חלק גדול, יש פה הרבה מאוד ביילינגס. ריפה, הוא עוזב את המשחק עכשיו, לא ברור מהקטע. אבל בסדר גמור, והנה עכשיו יש לנו אינגייג'מנט גדול כזה, וכל המרינז מתחילים ללכת אחורה. צריך לעשות להם פטרול, מי שיודע איך עושים פטרול, אבל כל הכוחות של פיור נמחקים, אבל מצד שני גם הטנקים נמחקים.
צריך להוריד פה את שתי הטנקים האלה והוא יהיה במצב בסדר גמור, אבל הוא פשוט מחליט לברוח אחורה ממות אותי, הנה עכשיו מוריד עוד אחד וינסה להוריד את השני, לא ילך לו כל כך. 38 זרגלינגס חדשים באים. לשתי השחקנים יש הרבה כסף, הפוש הזה מתקדם, יש לנו פה טנק אחד והרבה מאוד מרינז, הרבה מאוד מרינז, וצריך להבין את זה ולעשות הרבה ביילינגס, יש פה מוטות מצד שני שמנסות לעשות הרס לבסיס של בלייט. שתי השחקנים כרגע ירדו 160 ו-130 סופליי, פיון נמצא במצב לא כזה טוב, אבל הוא מבין שרוב החבר'ה פה הם מרינז והוא עושה מורפינג ל-21 ביילינגס, יש להם את הספיד עכשיו, אולי זה יראה אחרת. בלייט חכם מספיק כדי לא לעלות חזרה על כל הקריפ, אבל עכשיו הוא ילך אחורה עם כל המרינז שלו, אין פה מספיק טנקים כדי לפחות את כל הבלינגים האלה. צריך לעשות להם ספליט, עושה ספליט יפה לכל המרינז האלה, ולא הרבה מרינז ימות פה בכלל. עכשיו בלייט לא מאבד פה הרבה, פיור מנסה לבנות את כל,